ראיתי מישהו נופל עכשיו מהגבעה והוא knocked out from falling. נק. אני רואה אותו ליד המים, חבר שלו מרים אותו ב-15 על הנער. לראות? אם אתה יכול לפגוע אז כן? תחשב ותיקח את השוט. הגעתי. אני רואה את הרכב, אני יכול לצאת לו מים. דרופ נופל ב-30, ממש קרוב. מסוכן להגיע אליו, אבל נופל.